עד הסוף? אולי נראה לי 18 לשני. 18 שני? כן, למה? יום, זה עכשיו, אחי. מה עכשיו? אחי, זה עכשיו. אחי, לא התקלחתי. היום זה 18. אני נכנס להתקלח. אני גם לא התקלחתי. ממש לא, אני ראשון. זוז. בוא. אוחיון, בוא. אני ראשון, זוז. אני ראשון, זוז. אני ראשון, זוז, אני נכנס, מה אתה אומר? קח מגבת, אחי! אחי! ביי! ויטר, שכחתי שמפו! איפה אתה עובד? תביא! קח שמפו! זהו, מספיק, תודה אחי! וואי ויטר, איזה מים קפואים נדברגו אותי. וואלה, אוחיון, פדיחה, אחי, שכחתי להתגלח. נו מה אחי, עכשיו זה הזמן. מה יש לך, גנוב? מה? אתה כאן! מה אתה דפוק גדול לא מדבר תן לי אחי? קטנה, תן! אלי, אבל אנחנו במשחק כדורגל, זה לא עלה עליי מהנכונות. הייתי מחר. ערב טוב בית יהודה! תרימו! איזה סרטון, אחי. איך יצאנו? יפה ומצחיק, אחי. כן. אבל ויטר, עצור רגע אחי, ההורים פה קצת נימוסים אחי. צודק. חייב טיפה. ערב טוב לצוות היקר שלנו! ערב טוב לכל ההורים ולכל המשפחות שהגיעו לפה! היידה! ערב טוב לחמשושים, איפה אתם? שיגיעו בזמן לכיבוי אורות. חזק. ערב טוב לשישיסטים! איזה שכבה, אין לי פאנץ' עליכם, אחלה שכבה. ערב טוב לשביעיסטים! וערב טוב לאסף עטר! ויטר, אנחנו רצים אחי. מה קרה? אתה יודע לאיפה הגענו? לאן? הגענו לדובדבן שבקצפת. איזה משפטים, אחי. לסיגריה של מה מוצ"ש. זה הביטויים האלה? לבואנו של הקינדר. וואי. ערב טוב! למחזור סמך א'. ועכשיו, לפני שמתחילים, אני רוצה להזמין את עטרת ראשנו. את מורנו ורבנו, ראש הישיבה, הרב שמחה אקשטיין, להגיד כמה דברי ברכה. תודה רבה. ברוכים הבאים להורים היקרים, ברוכים הבאים לצוות, לתלמידים היקרים והחביבים, לשמיניסטים היקרים, מחזור סמך א'. אנחנו בתקופה האחרונה בישיבה מנסים לדייק את הייחודיות שלנו. כולם כבר מכירים. במה בית יהודה מיוחדים? במה? תגידו את המילה. יפה, זה רק חלק. אנחנו מיוחדים בחיבורים. בחיבור לתורה, לאהבת תורה. בחיבור לעם ישראל. בחיבור לעצמנו. אי אפשר שלא לפתוח את הערב הנפלא הזה. אנחנו, משפט שהייתי רוצה שכל בוגר בבית יהודה יצא איתו, זה לחיות עם הזמן. אנחנו חייבים לחיות עם הזמן. עם מה הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו? גם ההכתרה הזאת היא חלק. מה הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו? מתוך הזמן שבו אנחנו נמצאים. בעניין המשכן,
וחיברת את האוהל והיה אחד. לקחת את כל הכלים, את כל הפרטים, ולהפוך אותם לדבר אחד של השראת שכינה. כשאני שואל את עצמי, כשאני נמצא פה בהכתרה, האם ההכתרה היא חלק מהחיבורים? ואם אני מסתכל פה על הקהל ועל הציבור, על הרייטינג, על ההתאספות, על הציפייה, על הסקרנות, אין לי ספק שוודאי זה חלק מהחיבורים המיוחדים של בית יהודה. ההכתרה הזאת היא השיא של מחזור שהייתי בא ואומר שכל כולו, הייתי רוצה לברך את עצמנו שכמו המחזור הזה כך יהיה גם הלאה, שנים הבאות. כל כולו מבטא חיבורים. בראש ובראשונה אנחנו נראה בהכתרה באמת הכתרה שכל כולה על ידי התלמידים עצמם. עכשיו מישהו סיפר לי פה בסוד שאחד מבתי הספר במועצה עשה הכתרה והביא במאי ב-45,000 שקלים. זה לא חוכמה. תלמידים עשו את ההכתרה מתחילה ועד הסוף לבד, בלי במאי, בכישרונות של עצמם. יש יותר חיבור מזה לעצמם? יש יותר חיבור ממחזור סמך א' לישיבה? נכון שלא ראינו אותם מחנוכה, אבל עכשיו אנחנו יודעים איפה הם היו. אתם ראיתם לפני, הם הלכו ואספו מכל 120 חברי כנסת, מהשרים, מכל העולם, מהשחקנים, ברכות. באמת מגיע להם הרבה ברכות. ואני רוצה לסיים ולומר שכשאני מעביר מול עיניי את התלמידים העיקריים והאהובים של מחזור סמך א', אני באמת אומר מחזור שמחובר, כמו שהרב קוק כתב, לתכלית החינוך, לטוב ולישר, לנעימות, למתיקות, לדרך ארץ, לתורה, לשאיפות בקדושה, ועכשיו אנחנו רוצים לאחל להם הצלחה גדולה בהכתרה. ואחרי הדברים המאוד יפים שהרב שמחה אמר, חיים, מה אתה חושב שצריך לעשות עכשיו? אם אתה שואל אותי באמת, אני אומר בוא נכיר את החדרים של מחזור סמך א'. מה, עכשיו אחי? עכשיו זה הזמן, לא לחכות. טוב, אז אם כבר מתחילים בחדר הראשון, החדר הראשון זה חדר שקרוב ללב שלי. חדר של ניצוצות בלב. אתה איתי אוחיון? אני איתך. אבל זה חדר ארוך. יאללה, סבבה. קבלו את חדר מספר 1. את רון אמסלם, אלי אחורי, אלי הגועז, אלי אבחלד, רועי זוהר, ונאורי וינטר. עושים את הבלגן, לא יושבים זורמים פה גם עושים את הבלגן, עושה פה רעש מפגר למרות שנראה קטן, את הגיבוי יש מהחבר'ה יש גם אני מזומן, בוא ותיכנס לכבד את הגבר כמה אתה מוזמן ולמיסה, פה יושבים זורמים פה גם עושים את הבלגן, עושה פה רעש מפגר למרות שנראה קטן. יאללה אוחיון, תן את החדר הבא. שמע, כניסה יפה, אבל תקשיב, ראיתי את החדר הבא, הם הכינו כניסה אימא'לה. וואי וואי וואי. אני אומר לך, ברמה שהם צבעו מישהו בצבע חום שחור כזה. וואו, הגזימו אחי. אתה מוכן? יאללה, תן אותו. קבלו את חדר מספר 2, אראל סבן, אביתר אמסלם, נועם אביטן ושחר דרס. הראשי הוא הלילה והאפל, כוכבים מלמעלה, גם שואל מלאך ילדה, מלאך. וואי וואי וואי, איזה כניסה מרשימה. כדורגל, אחי. עניינים. אל תשכח את מי אנחנו אוהדים. הפועל אחי, בדם. בדוק. מה, נעשה לחדר הבא? אני אקח אותו, תן לי אותו. טוב נו, יאללה, דבר. החדר הבא, חדר של איכותיים, באמת. חדר זהב. וואי וואי וואי. תבין למה עוד שנייה. קבלו את חדר מספר 3. רגע. את דביר דוד, יהודה שריקי, יונדב זוהר ודרור כהן. קהל. אוקיי, שים גיטרות. ג'ורדי ג'ורדליש בן אל תבוש וסטאט בוי אוי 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 היי אף פעם לא ראיתי עוד חיוך כזה. כניסה מרשימה, אחי. החדר הבא, החדר של הישיבות של השכבה. חדר שיושבים פה עד השעות הקטנות של הלילה. על מה אתה מדבר, אחי? על מה
אתה מדבר. עזוב על מה אתה מדבר. לא שומעים את המיקרופון. עזוב על מה אתה מדבר. בוא נראה על מה הם מדברים, אחי. יאללה, תזמין אותם. יאיר הרשקוביץ, צחי אברג'ל, צור חדד, יניאל מליח ואליה טייב. על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר? חבר מכיר חבר, חבר מביא חבר שישאר בבוקר קם עובד, בלילה ער, תמיד לומד להתמודד ומשתכר אז גבר. על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר? חבר מכיר חבר, חבר מביא חבר שישאר בבוקר קם עובד, בלילה ער, תמיד לומד להתמודד ומשתכר אז גבר. על מה אתה מדבר? אני תמיד... ויתר, כניסות יפות, אבל אנחנו הגענו לחדר אימא'לה. וואי, וואי, וואי. אני אומר לך, תן לי את זה, תן לי להקדיש עליו כמה מילים. נו. זה חדר הכי קלאס בפנימייה, עושה לכולם קרקס. אחי, איזה משפטים אתה מביא היום. כן, זה חדר שעברתי איתו את הרגעים הכי קשים שהיו לי. היה הרבה? האמת שלא, אבל הכי קשים. אז יאללה, תקרא להם. קבלו את חדר מספר 5, איתן אדרי, אלי לוי, מלאכי בוזגלו, ואני! בסוף שבוע, באופן קבוע, החבר'ה נפגשים. זה כלל ידוע, יש מצב רוח, ביום הרווקים. שולחן... קלאס או לא קלאס? וואלה, קלאס, אחי. אני יודע, אחי. חדר הבא, זה החדר הכי מגוון בפנימיה. כל אחד בצבע. קבלו את חדר מספר 6, ליאם סעדון, יגל חצ'בי, עובד עטל ואריאל חורי. Ey, Titi me preguntó si tengo muchas novias. Muchas novias, hoy tengo a una, mañana a otra, ey. Pero no hay boda, Titi me preguntó si tengo muchas novias. Muchas novias, hoy tengo a una, mañana a otra. Me las voy a llevar a todas pa' un VIP, ey. Saluden a Titi, vamos a tirarnos un selfie. 6 chis, ey. Que sonrían las que ya les metí en un VIP, ey. Saluden a Titi, vamos a tirarnos. יפה, וואלה יפה. מגוונים. יפה, שאפו אחי. יאללה, תביא את החדר הבא. חדר הבא זה חדר של קיבוץ גלויות. אחד תימני, אחד אשכנזי, אחד מרוקאי. אימא'לה. כל אחד משהו אחר. קבלו את חדר מספר 7, הלל לגור, יגל בוזגלו ולוי פוזנר. וואי, קיבוץ גלויות אורגינל. יפה, אחי, יפה. החדר הבא, זה המזווה של השכבה, אחי. אתה רוצה מתוק, יש לך, אתה רוצה מלוח, יש לך, אחי. אתה רוצה לבשל ארוחה, אתה רעב, יש לך. וינטר, עשית לי דודה, תזמין אותם, אחי. יאללה, זה חדר קטן, אבל הם עושים את העבודה. יאללה, בוא נראה, נו. קבלו את חדר מספר 8, איתי חדד ורועי כהן! אוכל, קדימה אוכל. אוכל. קדימה אוכל. לאכול פה את הכל, לאכול פה ולשלול. אוכל, קדימה אוכל. בהכרח רואים שאתם רעבים, חבר'ה. החדר הבא, אתה מקשיב? יאללה, נו. החדר הבא זה החדר שהרב אלעדי הכי אוהב להעיר בבוקר. למה אוהב? במיוחד את לנקרי. וואה. כן. קבלו את חדר מספר 9, איתן חדד, יאיר לנקרי, יאיר דידי ואופי חצ'בי! קומון! לנקרי, אתה מאכזב אותי, תקום! טוב, אוחרון. החדר הבא זה החדר הכי אסטרטגי בפנימייה. למה? למה? אני לא אחשוף כי הצוות פה, אחי. הבנתי אותך. קבלו את חדר מספר 10, נועם מזוז, ניתאי סילוב, יאיר צברי ונריה כהן! בהכרח מרשימים, אחי. וואי. אתה יודע לאיפה הגענו? לאן הגענו? הגענו לחדר שנועל את החדרים של מחזור זהו? ס"א. זה חדר אחרון וסיימנו. חייבים לדפוק כניסה.
אני מזמין אותם. יאללה, תביא. קבלו את חדר מספר 11, יעקב יום טוב, איתי כהן, אליה קרסנטי, צביה רובס ואוריה כהן! וואו, וואו, וואו. We fucked up so bad they can fall. Focus on the headline. Focus on the headline. We gon' leave no sign. Make it. יפה, יפה, וינטר, סובב רגע את הראש, סובב. וואי, וואי. היה לך פעם מחזור כזה? אין דברים כאלה. תרימו לעצמכם, היידה! תרימו! איזה מחזור, שמע. וואי, אליפות, אחי. וינטר, אני חייב דקה של רצינות, תהיה איתי רגע. באשר לך. לפני שמתחילים בהכתרה האמיתית, ואחרי שקיבלנו את כל מחזור סמך א' המטורפים, חשוב לנו לציין בערב המרגש הזה את בוגר הישיבה אורי יצחק חד, השם ייקום דמו, אחיו של צור, שנפל בלחימה על הגנת המולדת. אורי היה תמיד עם חיוך גדול על הפנים, בשמחת חיים שהדביקה את כל סביבתו. חבריו של אורי מספרים עליו שהוא היה עמוד התווך של החבורה. אנחנו רוצים להזמין את ציון חדד, אביו של אורי יצחק השם ייקום דמו, לשאת דברים לזכרו. טוב, קודם כל אני לא רב, אפשר... קודם כל יישר כוח עצום, באמת הרב שמחה זה מרגש מאוד. גם כל מי שמכיר אותי יודע שאני בדרך כלל לא מדבר, אבל כשאומרים לי בוא דבר על אורי אז אני לא יכול להגיד שלא. גם היום בערב, לא בערב, היום בצהריים נתתי שיחה על אורי בישיבת בני עקיבא בבאר שבע, תלמידי כיתה זין או ח', אני כבר לא סגור על זה. האמת היא שזה מדהים, כיוון שהיום הולדת של אורי בימים האלה, זאת אומרת אורי נולד בד' באדר, זכינו והוא למד בישיבה בכפר מימון, ואורי היה, אני תמיד אומר את זה ואשתי צוחקת עליי, אבל חוץ מזה תמיד אני אומר שהוא היה ילד ג'ינג'י מתוק, שמח, שנון, מאוד אהב את הישיבה, מאוד אהב ללמוד בישיבה, היה להם מחזור גם, אני חושב שמחזור מיוחד. וברוך השם, אחרי זה אורי עבר ללמוד בישיבת איתמר עם עוד כמה חברים, התגייס לנחל, גדוד 931, ראה בזה מצווה קדושה ונלחם, הרגיש שהוא עושה למען עם ישראל, וגם אנחנו לא נאריך פה עכשיו כי זה לא הערב, עכשיו יש פה את הערב של השמיניסטים, אבל אני אומר באמת אפשר לראות איזשהו חוט מקשר שברוך השם גדל פה בישיבה ויוצאים מהישיבה בוגרים, יוצאים מהישיבה בוגרים איכותיים, יוצאים מהישיבה בוגרים שמרימים את הראש של כולנו. אני בטוח שאורי היה גאה בכם, שמיניסטים. לראות איך באמת מצליחים לשלב גם תורה וגם חוכמה וגם דברים נוספים ביחד. וכל מה שיש לי לומר זה תודה רבה, יישר כוח עצום, גם לרב צבי, תודה על כל הליווי, גם לרכזת החברתית פה, הרבנית. תשמעו, האמת היא שהיא באמת משהו מיוחד, זאת אומרת עוד לא נתקלתי בכזה דבר, וברוך השם אנחנו צריכים גם לעבוד עם הבת שלה, אז באמת תודה גדולה ויישר כוח, וגם אני מעריך ומשער שגם במרוץ שאמור להיות לזכרו בשבוע הבא, בעזרת השם, נזכה להיפגש שוב. באמת יישר כוח, תודה רבה למחזור, תודה רבה לבן שלי, צור, והמון המון בהצלחה. אחרי דברי החיזוק של ציון, אנחנו רוצים להזמין את אריאל חורי לעשות סיום מסכת לזכרו ולעילוי נשמתו של אורי. אני סיימתי מסכת מגילה לעילוי נשמת אורי יצחק, וגם לפני פורים, ככה לסיים את המסכת.
תנו רבנן, משה תיקן על ישראל שיהיו שואלים ודורשים בעניינו של יום הלכות פסח בפסח, הלכות עצרת בעצרת, הלכות חג בחג. עכשיו, יש שאלה. הרי בהלכה רשום שצריך לדרוש 30 יום לפני. אז למה פה רשום באותו יום? לומד לי פה משהו אחד. אתה לומד לי פה שלפני כל דבר שאתה עושה, כל דבר גדול שאתה עושה, צריך ללמוד אותו לפני, ולהיות כאילו לשאול אותו ולדרוש בו. עכשיו, לפני החג ולפני הכל צריך ללמוד את ההלכות, כדי להיכנס לחג בצורה הכי טובה שאתה יכול, וב100% שלך. אותו דבר, בכל דבר בעבודה, כל דבר שאתה נכנס לעבודה, צריך ללמוד את העבודה לפני שהוא עובד בה. עכשיו, אני מקשר את זה כביכול להכתרה שלנו, למחזור סמך א' האגדיים האלה פה, ששאלו, עשו הכנות 30 יום לפני ההכתרה, עבדו על זה קשה מאוד, שאלו את הרב שמחה, כל הרבנים, אפשר ככה וכל ההכנות וזה, ועכשיו הם דורשים, מבקשים להיות בשקט, שתהנו, וזהו. הדרן הלך מסכת מגילה והדרן חלן, דתן הלך מסכת מגילה ודתן חלן, לא נתנשם מנך מסכת מגילה ולא נתנשם מנן, לא בעלמת דין ולא בעלמת דעתה. הדרן הלך מסכת מגילה והדרן חלן, דתן הלך מסכת מגילה ודתן חלן, לא נתנשם מנך מסכת מגילה ולא נתנשם מנן, לא בעלמת דין ולא בעלמת דעתה. הדרן הלך מסכת מגילה ודתן חלן, דתן הלך מסכת מגילה ודתן חלן, לא נתנשם מנך מסכת מגילה ולא נתנשם מנן, לא בעלמת דין ולא בעלמת דעתה. רצינו לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו, שתהיה תורתך עמנו בעולם הזה ותהיה עמנו לעולם הבא. חנינא בר פפא, רמי בר פפא, נחמן בר פפא, אחאי בר פפא, אבא מרי בר פפא, רפרם בר פפא, רכיש בר פפא, סוכה בר פפא, עדה בר פפא, דרו בר פפא. הערב נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפיות עמך בית ישראל, ונהיה כולנו אנחנו וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך ויודעי תורתך. ובאתי לך כמני, מצוותיך כי לעולם היא לי. יהי לי בית עלמין בחוקיך למען לא אבוש, לעולם לא אשכח פקודיך כי בם חייתני. ברוך אתה אדוני, למדני חוקיך, אמן אמן אמן, סלע ועד. מודיעים אנחנו לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו, ששמת חכינו יושבי בית המדרש ולא שמת חכינו יושבי קרנות, שאנו משכימים והם משכימים. אנו משכימים את דברי תורה והם משכימים דברים בטלים. אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים מקבלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר. אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחלון הבא והם רצים לבאר שחת, שנאמר ואתה אלוהים תורידני לבאר שחת, אנשי דמי ומרמה לא ירצו ימיהם ואני אפתח בך. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהי, כשם שעזרתני לסיים מסכת מגילה, כן תעזרני להתחיל מסכת ספרים אחרים ולסיימם ללמוד ללמד לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תורתך באהבה. ובזכות כל התנאים והאמוראים ותלמידי חכמים יעמוד ליול זרי שלא תמוש התורה מפי זרע זרי עד עולם. תתקיים בהלכתך, תנחה אותך, בשוכבך ותשמור עליך וכניסות היית תצריך. כי בי ירבו ימיך ויוסיף לך שאלות חיים, אוי חמים בימינה ובשמאלה אשר בכבוד אדוני יזרמו איתנו, אדוני יברך לנו בשלום. גדל שמר רבה, אלמד היו עתיד את חייתה ולחיין ביתה ולעסקה יתהון לחיי אלמה ולבני קרתה דירושלים ושכללה יחלה בגבר ולמקר פלחנת נכורה מן הרעה להטבה פלחנת דישמעיה להתרה והמליך קודשה בריחו ומלכותי ויקרב יצא פוגלי קרב משיחה לחי יכון וביום אחד יכול בית ישראל בהגדת הקריב אמרו אמן. יש שמר רבה מברך לעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתברך ותאמר ויתנשא ויתעלה ויתאהב ויתעלה שנקודשה בריחו לילה מכל ברכתה שאתה תשבחתה מלחמתה דאמירה באמה ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנה ועל תלמידו ועל כל תלמידי תלמידו ועל כל מן דסקי באתר הקדישה עדי ודין וכל אתר ואתר יהיה להון ולכון שלמה ריבה חינם וחיסה ורחמין וכהן ארכין זונות רווחים ופוקלים וקדם ובואין לשעה ואמרו אמן. יהיה שם רבה עמית שמה חיים וסללה ושעה מלחמה זבר רפואה גדולה שיחה לכפרה ואילך הצלה לנו כל עמו ישראל ואמרו אמן. יעשה שלום במרומה ורחמה יעשה שלום עלינו כל עמו ישראל ואמרו אמן. תודה רבה לאריאל חורי על הסיום מסכת המרגשת. ויתר, שנמשיך בערב? יאללה, אבל רגע, אחי. לפי דעתי, עכשיו אנחנו צריכים להכיר את השמיניסטים יותר לעומק. לא בהרכבים, חדרים, יותר לעומק, בשמות, אחי. יאללה, אבל יש לנו את כל הערב, מה הלחץ שלך? לא, עכשיו, אחי. טוב, קבלו יאללה. את מחזור סמך א' בסרטון שמות לפנים!
יש אנשים עם ראש על הכתפיים, אני אישית מעדיף אותו על הכרית. כשהחיים יעברו מול העיניים לא רוצה להתבאס על התסריט. הם הולכים עם הזרם, אני מעדיף לחיות את היום. מה יש לי לחפש בגן עדן? הולכות לגיהנום. הם מטיפים על השכלה, מסגרות מכניסות לבלבלה. בלי נשמה, הכל מסחרה. תשמע, דבר איתי חופש, פרגן אהבה. אני לא רוצה לחיות בעונש, אז בוא נשבור את החומה. הם מדברים, אני שומע רק איי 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 איי. בתיכון לא תהיה אקדמאי, לא תהיה אקדמאי, לא תהיה לך עבודה, לא תהיה לך עבודה, לא יהיה לך כסף, אם לא יהיה לך כסף אז לא תהיה לך אישה, לא תהיה לך אישה, לא יהיה לך ילד, אם לא יהיה לך ילד אז לא תהיה לך שמחה. אבל אתם רצים רחוק מדי, ואני חושב איזה כיף להיות חי. החיים שלהם מספר בשבילי עם ציור, שם לי ווליום, מכבה את הזמן, את המתמטיקה למדתי מהכסף באולפן, והם רואים אותי טיפש, מנסים לבוא נגד אנשים בחליפות, לא מבינים שזה רק בגד, ואני לא גאון, פשוט חי את החיים שלי הכי נכון. לא מתאים לי בוס בעבודה, שעון על היד, למה מה קרה? לא תמצא אותי קשור בעניבה, אני לא כזה, לא בקטע שלי להיות כלבה. דבר איתי חופש, פרגן אהבה. אני לא רוצה לחיות בעונש, אז בוא נשבור את החומה. אז אם לא תלמד בתיכון לא תהיה אקדמאי, לא תהיה אקדמאי, לא תהיה לך עבודה, לא תהיה לך עבודה, לא יהיה לך כסף, אם לא יהיה לך כסף אז לא תהיה לך אישה, לא תהיה לך אישה, לא יהיה לך ילד, אם לא יהיה לך ילד אז לא תהיה לך שמחה. אבל אתם רצים רחוק מדי, ואני חושב כמו איזה כיף להיות חי. ואני חושב כמו איזה כיף להיות חי.
וואי וואי, איזה שמיניסטים, אה? וואלה, היה סרטון חזק, אהבתי את שלך. אהבת את שלי? כן. וואלה, גם שלך לא רע עם הברווז, אתה יודע מה זה היה? אהבתי. שומע אליאב, אתה זוכר, הישיבה לפני איזה שבוע, שבועיים, ניסו לעשות איזה סרטון תדמית, למשוך תלמידים. ולא הלך להם כזה טוב, אני אומר לך את זה בתור הכוכב הראשי שם. כן, כן, לא, אני זוכר. קיצר, השכבה, מחזור ס"א, וואלה, גם עשו אחד. ועשו סרטון הצגה. מה אתה אומר? אני כן. זורם איתך. קיצור, בוא נראה להם על סרטון תדמית אמיתי. יאללה, הלך על זה, אחי. יאללה, יאללה. היא אמרה לי דברים שאין לי יום לסרטון, סגרנו את התפיסים, לא עמדנו. אהלן, אתם באמת שואלים איך זה ללמוד בישיבת בית יהודה? בואו תראו. בית יהודה זה הבוקר. יקומון! שריקי, קום מהמיטה! קום! דביר דוד, תצא מהמיטת מים! דרור, העלית השן מהמיטה! יקומון! זה לחיות בתודעה של שפע. זה המלחמות מים בהפסקות. זה השיחות חולין עם הרצל. הרצל, שומע? אתה לא מבין מה היא אמרה לי, אחי. הרצל? אחלה הרצל. בישיבה שלנו מכבדים את העולים. זה לחגוג מספרת של שקס בדקה ה-90. זה נפש בריאה, זה גוף בריא. זה לטרוף את הגמרא. כדורגל ברביעי. בזמן! זה טרמפים בלילה לאיזה מאנץ' בשיבולת. שהחדר אוכל נעול. נכנסים מהחלון. בית יהודה זה הדשא. בקיצר, אין על בית יהודה בעולם. וואי וואי, איזה סרטון תדמית הכינו, אה? וואלה, אחי, הצגה, שהם אכלו שם את הדשא וזה. כן, אהבתי. אבל זאת הסרטון תדמית, אחי. השמיניסטים הכינו קליפ, אני אומר לך, משהו נופל לך הפוני. מה, כתבו? אין לך פוני, הוא ייפול לך אבל. צחיק. מה, הם כתבו עם במאי, צלם, עניינים, הכל? הכל, זרוק משהו להגיד לך. רחפן נניח? יש. עלו על בגגות? עלינו. הרמים רקדו איתם? רקדנו איתם. וואו, נשמע הצגה, אחי. כן, כן, אחי, באמת קליפ הצגה. בזמן האחרון עבדנו והשקענו על ההכתרה, והרמנו לכם ערב לפנים. אנחנו מבקשים מכולם... אליאב. צודק. מתיתיהו מלשיט! אתה יודע כמה תלמידים פסלתי בית יהודה ישיבה על הפנים? יואו, שמעת מה אמר על בית יהודה? אני לא הייתי מוותר על דבר כזה. אני לא הייתי מוותר על דבר כזה. מתעורר בבוקר באחד, שרה שוב פורצת לי לחדר, אני מתכסה ומסתובב לצד. יוצא לכיתה, עוצר בחדר, אוכל לשם ריח של גופה. זה היום של הקציצה, אני שמיניסט, אני עוקף בתור. לא יפה, עוד מנה כי אני יכול, רוצה את השניצל היותר גדול גם אם הוא מאתמול. אבל למרות הכל יש אווירה, מורים כאן שותפים שמינית הצגה. אם אתה לא מפה אתה לא תדע. יאללה חלי, אברה, מרו בית יהודה דה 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 דה, בית יהודה דה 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 דה, בית יהודה דה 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 דה, בית יהודה דה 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 דה. גב תחלב, יא חמשוש. זה שמיניסטה, מותך ותיתן כבוד. בבגרויות פה עושים מה שרוצים, מעתיקים בקבוע כל בגרות חצי שעה בשירותים, הטלפונים בכיסים, רק תתפלל שלא תהיה עם מתיתיהו, שלא יפלו המגנים. אין רמים בבקרים, מדריכים אין בלילות, לא מוצאים את המחליפים, אין חשמל בפנימיות, בית מדרש של ההסדר, דיכאון, פורץ
מחוץ לחדר אוכל מהחלון יש פה חצי שכבה, פתחו פה ישיבה, להשמיד אין מסיבה אבל למרות הכל יש אווירה מורים כאן שותפים שמינית הצגה אם אתה לא מפה אתה לא תדע יאללה נומי, מוזן, ארנולד בית יהודה דה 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 אין מה לעשות בישיבה, סימן שסמך א' לא בסביבה וכשסמך א' לא בסביבה אין מה לעשות בישיבה בואנה איזה סיום קטלני יאללה בוא לישון בוא בית יהודה דה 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 בית יהודה דה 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 בית יהודה, וואו אחי מה זה השיר הזה, אתה נורמלי? אימא'לה, הצגה אני אומר לך, אני מפחד ללכת לישון והמוח להשאיר אותו שלי מסמסם את ברכב, זה. עזוב, להשאיר אותו ברכב כן, אבל עזוב רגע, וינטר. מה יש? אנחנו קצרים בזמן ומי כמוך מבין אותי. וואלה, מבין אותך לגמרי. בזמן האחרון עבדנו והשקענו על הכתרה והרמנו לכם ערב לפנים. אנחנו מבקשים מכולם להשתיק טלפונים כדי שנוכל להתחיל בהצגה. דרך אגב, כל הדמויות וכל האירועים בהצגה הם פרי דמיונם של היוצרים, וכל קשר בינם לבין המציאות מקרי בהחלט. הכתרה מחזור סמך א', אנחנו מתחילים! או גריידר אבל למה אתה תוקף אותו? נגמר לו כל הדמג' מה אתה עושה? מיני פקה שים אותו, תקוף אותו וואו אוי מה זה? איך מדליקים את זה? מה קורה? נחטפתי יותר, חטפו אותי בבקשה אמרו להציל אותי כאילו, מה זה להציל? את מי שיכול כאילו כמובן אם אתה יכול ורוצה סתום! מה זה שתוק? מה עם ההגינות? מה עם ההגינות שלך? טוב, אני רגיל שמשתיקים אותי אני אשתוק אוי ואבוי! 90 מגה-בייט הסרטון הזה תופס לי! בחק מיני פקה תקוף אותו אבל אין לו אליקסר! הרפסיקה! מה? ראית שחטפו את הרב צבי? אוי ואבוי! חטפו את הרב צבי, אני לא מאמין! לא ראית? נשלח סרטון מהטלפון של הרב צבי בקבוצה שלנו. איזו קבוצה? על מה אתה מדבר? הקבוצה שלנו. השולטים הוורודים והרב צבי. אוי אביחי, המסכן שלנו. איך הקדוש ברוך הוא לוקח רק את הטובים? אתה מתכוון לרב צבי? כן, הרב צבי, הקדוש ברוך הוא לוקח גם כאלה. מה קורה? חילה שאיחרתי, דתיה ביקשה ממני לקנות 3 חלב, והמשובש הזה מנסה לסרוק את החלב וכולו טין! טין! איזה שבור! ראית את הסרטון של הרב צבי? אני ראיתי סרטון
של הרב שניר גואטה המלך מעביר שיעור טיל. הרב הראל, זה לא הזמן, זה לא המקום ולא השעה. חטפו את הרב צבי ואנחנו חייבים לעשות משהו. מה זאת אומרת חטפו את הרב צבי? לא ראית? שלחו סרטון בקבוצה של הצוות שלי, שלנו, שרואים אותו חטוף. וואו. וואו. טוב, אז מה עושים עכשיו? אין ברירה, חייבים לצאת לחפש אותו. אבל איפה הוא יכול להיות? אני יודע, אולי ישאיר לנו רמז איפה שהוא לימד פעם, בחברותה. חברותה, מלא סטלנים. ערב טוב. ערב טוב. או עליזה, או יהודית, מה שלומכם? מה אתם עושות פה? הליכה, שיום טוב. הליכה, דחופתי. הליכה, כל הכבוד לכם. חשוב. טוב, בואו נחזור לנושא. אנחנו מוכרחים ללכת לחברותה, מקסימום להחזיר את עמיחי, המנהל הקטלני שלנו. לא, אנחנו מוכרחים. הרב צבי סומך עלינו. ואתם חייבים להחליט אם אתם חבורה של גושי בשר חסרי משמעות שלא רוצים לעשות כלום עם החיים שלהם ומעדיפים להירקב כל היום, או שאתם באים איתי להציל אותו. בואו, אפשר את הפגז. אוי, טוב, אני איתך. אני... סתם, מכיר את האלה שנתקעים? אני בתוך. אין, הכריזמה שלי תמיד עובדת. יאללה, יצאנו. שנייה, אני מסיים את המשחק. מי שם מגנייט? רק שנוזלים שמים מגנייט! תהיה שנוזל! טוב, הדרך היחידה כאילו שלא יזהו אותנו הוא לנסות להשתלב ביניהם. חזק שלך. טוב, אני אתחיל. מה הולך בו? יכול לארגן אותנו באיזה קטנה, יעני, לעוף בשמיים, יעני, יגוש מגניבות מטורף שכמוך? בדיוק נגמר לי כל הסחורה גיבור. אבל יש לי קצת וייפ. עדים בטעם תפוח, משהו. קבלו. בחור ישיבה יקר, שאלת את עצמך פעם איזה נזק גורם לך שאיפות העשן הללו? הרב הראל, במקרה שלך עדיף שתישאר כמו שאתה. כמו שאתה. סבבה. יאללה, גנג, יש לנו את זה, יצאנו. מה השנוזלים האלה? חבר'ה, אתם שמושים הקדושים. דוד, אנחנו חברים של הרב צבי. הרב צבי? אחלה הרב צבי, אחי, אח שהוא בנפש. גדול. תגיד, אח שלו, איפה היה החדר של הרב צבי? אח שלו? מיימן? אחי, זה אשכרה פה מאחורינו הגבר. ריגשת. תודה, ברו. רוצה אני לפנק אותך באיזה שחת, יעני? מה? למה הוא מדבר? למה הוא עושה, אחי? לא מדבר על... זה לא מעניין, אחי. הכל טוב, אחים שלי? וואלה, יש דיבור חריף שאתם לא משלנו. דוד, אנחנו הכי משלנו, אחי. אחי, מרגיש לי שאתה מורח אותי כמו אמבה, אחי, אצל בני כחלון. מי אוכל אצל בני? יש לך בובלין 10 מטר ליד, יא משובש. בובלין, אחי. נראה לי ידי של השכן לא מדושן מספיק. מרגיש לי שהקוקייה לא זמזמה בזמן, אחי. אתה מבין את הראש, אחי? אני מת, אחי, בטח שזמזמה, אחי. אפילו הרב שמחה שמע אותה, נכון הרב שמחה? כן, זמזמה. הנה, זמזמה. אני שמעתי. שנייה. זמזמה. הרב שמחה זה שהפתנו מהישיבה? לא, מה פתאום? אני בכלל הרב שמחה אחר בכלל. זה שושו. אחי, זה שהרב שמחה המקורי. בחיים לא ניתן לך לעבור. זוז. בואי, תגיד. זוז. טוב, זה לא בואי, מזל שהבאתי לפקדים הסרסנים שלי. מה הוא אמר על סרסנים? לא הבנתי. מה הוא גנוב? רגע. לתוך האף שלך ולעקרת המין הזה! לא תוכל יותר לקרוס ולקרוס!
זה? לא יודע. דם! שמחה בודי, ועדיין יש לך את זה! אתה מסתובב עם מטביע סטלנים כאילו? בוודאי, מה זאת אומרת? פיקוח נפש! טוב, תחפשו כל דבר שעזר לנו למצוא את הרב צבי. יקומון! שריקי! יקומון! איזה ריח! גועל נפש! תראו! מה אתה מדבר? יש פה קבלות על כרטיסי טיסה ללונדון! לונדון? מה הקשר לונדון? מה לונדון? מה, הוא שבור? אין ברירה, אנחנו טסים ללונדון. ושתדעו שחורף עכשיו, אז תבוא עם בגדים חמים. לא כמו רועי זוהר, כסלו, יוצאים לי מהפנימיה עם תחתון. נבוא. יאללה ללונדון. I go my friend for off a music road. תגריר הבעיות. כבר שעתיים אני מחפש אותם בהודות ולא מוצאים! מה זה מעייף? אין ברירה, קצרים בזמן, חייבים להמשיך לחפש. יאללה. ערב טוב. גם בלונדון הם הולכות. עוד פעם הליכה? בהליכה, ברוך השם. רגע! מה עם שימי? מי זה שימי? מה זאת אומרת? הגרטל המתוק שלי! הרב שמחה, אין לנו זמן לגרטל שלך. זה נשמע שאתה טועה. הוא פה והוא שומע אותך, הרב שי, ויש לו שם! חזק שלך. זה לא מעניין אותי, שימי. אנחנו קצרים בזמן, וזאת לא הפעם הראשונה שהוא מעכב אותנו. זה נשמע שאתה טעון על שימי, ומי שטעון על שימי, טעון גם עליי! בטח טעון, כל פעם הוא מעכב אותנו. שימי הוא חלק משמעותי מהצוות שלנו. חברים, בואו נרגע. הכל טוב. בואו נרגע. נמאסתי מהשטויות האלה. אם שימי ממשיך, אני בחוץ. אוף, אני רציתי להגיד את זה. אם ככה, אני לא יכול לראות אותך יותר ויכול לשמוע אותך יותר. אני אולי תמיד גבר ורציני, עם ארגזים של כריזמה. אבל גם לי יש רגשות. אני לא יכול לראות אותך ואני לא יכול לשמוע אותך יותר. אם ככה, אני לא יכול לראות את עצמי ואני לא יכול לשמוע את עצמי יותר. איך הוא מעז לדבר עליך ככה, שימי? לעולם הוא לא ידבר עליך ככה עוד. כשהוא היה במילואים, אני עליתי ללמד את השמיניסטים היקרים, ועכשיו הוא ככה מעז. עכשיו אנחנו פה, לבד, בשלג, בקור הנורא. שימי, אתה רוצה לבנות איש שלג? זה לא חייב להיות איש שלג. מצחיק איך לא דמיינתי, מרחק מקטין הכל. הפחדים כולם שלטו בי, זה שייך כבר לאתמול. עכשיו אוכל אולי לראות מה מסוגל עוד לעשות. את טוב אין רע, סוף סוף אני חופשי. לתתקור, לשחרר את סודות חיי, לעזוב,
קר לא מפריע לי, לא חודר. איפה רועי כהן? דתיה, את לא מבינה, סגרתי שיעור טיל ב-300 שקל לכמה בריטים פה. תינוק, איך קוראים לך? קקתי תזבו תינוק. לימדתי אותו להגיד אני איגור. גדול. לא משנה, דתיה, הם פה. יאללה ביי. שלום. אז זה קדושה. קדושה ארץ ישראלית. במסכת סנהדרין, דף צדיק ח' עמוד א', שורה 56 כתוב אמר רבי אבא, אין לך קץ מגולם מזה שנאמר בארץ ישראל נותנת את פירותיה בעין יפה שנאמר ואתם ארץ ישראל נותנת תדלוק לכם תסולם ישראל כי קריב הוא יבוא. ומכאן אנחנו למדים מאברהם אביני שבא אליו עם מלך גרר, הבארות הם שלך ים שובש, הבארות הם שלך ים שובש. והמשיך אברהם אביני ודרש שא ברכה, שא אישה וסע לי מהעיניים. גדול. מעשה בחסיד ואשתו החסידה שכל משפחה הם M4 אבל הם משפחה של M16 16 ילדים ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, גד, נפתלי, אשר ויורם. גדול. מה קשור יורם? אמר רבי ארכימדס, יורם הוא קץ הגאולה. excuse me sir, what do you mean משובש? It's very important to use capital letters correctly. Thank you. Yeah. Vawel הרב vawel. זה אני. יאללה ביי. חכו רק רגע. wait just דקה בדודה. חכו דקה. someone מכם יש אולי את המספר של דונלד, מיסטר פרזידנט דונלד טראמפ? I got Trump's number. בוא תביא לי אותו, אח שלו. 0 כן. 5 2 538 כן. 1 6 4 כן, תוסיף גם 8. חזק שלך. תודה רבה לך. Thank you. Thank you very. עכשיו, אני אתקשר לפרזידנט טראמפ ואני אגיד לו להציל את הרב צבי. Good morning for you, Donald. How are you, President Trump? How are you? Thank you so much. תעוף לבית מדרש מיד! סתם. גדול. Listen, שמע, איזה שבור אחד, קידנאפ דרב צבי. our רב צבי. שלנו. הקידנאפים. אני מה זה צריך, תקשיב, אני מה זה צריך, פליז, מה זה צריך עזרה? אז תעדכן אותנו, אתה יודע, אנחנו נגמול לך בדודה, סתם, בדודה פרזידנט טראמפ. רגשת. Thank you very much. And the Kebe and the Kaaba will bless me. Us. Will bless us. גדול.
איזה ביצוע הבאנו, שימי? הרב שי, מה זה המדים האלה, הרב שי? בקטנה, הייתי במילואים. קפצתי שנייה לסוריה, לבנון, מצרים, איראן, עיראק. חזרתי בזמן, צלתי את פרס ומדי מהמן לרשע הקטנה בעזה וחזרתי. אגב, זה רשחת המכערות. אבל עזוב את זה, הרב שמחה, איפה אתה היית? אני הבאתי ביצוע של לדגור מענה ועזה. נו באמת, הרב שי, איפה אני יכול להיות? אתה יודע, קצת יצאתי לנשום, אוויר טוב. אתה יודע שאני אוהב אוויר טוב. לא כמו במכונות הנשמה האלה. אבל בוא נחזור לנושא. כדי שנוכל למצוא את הרב צבי, נצטרך לעבוד יחד. טוב, אני מוכן לסלוח לך הפעם. אבל בתנאי שתיתן לי להיות אחראי על משהו. הרב שי, אתה אחראי על כל הישיבה. לא. אני רוצה להיות אחראי על האוכל ביום שני. הרגו אותנו עם המושט הזה. קיבלת. משמח אותי ממש שהשלמנו. שנעשה את הסיסמה שלנו? יואו. מה נעשה עכשיו, תגיד לי? איפה כולם? הרב שמחה? שנגיד לו שאנחנו פה? הרב שי? סמנטה? גדול. אני אפילו לא מכיר מישהו שקוראים לה סמנטה. הנה אתם. הנה אנחנו. אוי! מה, אתה שבור? כולה הבאתי קצת רגש. איך? רגש. לא מכיר. לא משנה חברים, בואו נחזור לנושא. הרב צבי נכתב ואין לנו שום כיוון. אני שלחתי הודעה לפרזידנט דונלד טראמפ, אבל הוא לא ענה לי. הבנתי. לא משנה חברים. בוא נחשוב אולי על מה הרב צבי עשה באותו יום. הרב הראל, יש לך רעיון? הרב שי, אולי גם לך? אני יודע, דפק את השמיניסטים במגנים, אכל סביח, התווכח עם חלד על זה שהוא רוצה להיות רם. מה זאת אומרת רצה להיות רם? כן, לא יודע למה הוא לא ביקש ממני, אבל מה הבעיה, בוא נזכר שנייה. בואו נזכר. בוא נזכר שנייה. אני אתן לו 50. 50, טוב, 50. איתי, זוז. וואלה, שלום עליך הרב צבי. אני דיברתי עם אנשים שלי, עם פטימה, עם מוסטפית ועם שמרית בר יוחאי, והם כולם אמרו לי חד וחלק, אתה יכול להיות רם. אז אני מבקש ממך הרב צבי, אני רוצה להיות רם. אני מבין אותך חלד. אבל רם? אני לא יודע אם רם. שלום עליכם. אני אסביר לך, אני אתן לך דוגמה. בחברותה, היה לנו רם אחד, אחמד. חלק אהבו אותו, חלק לא. אבל אתה יודע, הוא לא היה איזה שטייגליסט. וגם חלד, יש בעיה. אתה יודע, אתה לא בדיוק... עכשיו, תראי. מה זה לא בדיוק? אתה לא בדיוק... אלימלך. משלנו. וואלה, למה לא משלנו? אני אחי משלנו, אני קשור לעקדת יצחק. אני רצחתי את יצחק על כבוד המשפחה. אבל... טוב, אני אחשוב על זה, חלד. אני אחשוב על זה. יאללה, סבבה.
אני חושב שחלד היה יכול להיות רם נהדר. מה קרה לך, הרב הראל? הוא לא משלנו. יש שמועות שבמחסן של המקרר יש יותר אמל"ח ממלפפונים. מה אתה מדבר? טוב, אז חלד הוא החשוד העיקרי שלנו. מה זה? חוזרים לישיבה? מה קרה לך, הרב הראל? אם חלד באמת חטף את הרב צבי, אז הוא כבר מזמן לא בארץ ישראל. אז מה נעשה עכשיו? איך נמצא אותו? טוב, לא השארתם לי ברירה. אני אאלץ להשתמש ברוח הקודש שלי. אבל לפני הכל, אני אשים את שימי. יש לך רוח הקודש? איזה? תמיד ידעתי שהוא צדיק רצח. הוא הכי צדיק בארץ. וקיבי ואספות יריב אביון. שמחה, אתה בטוח שאתה עדיין מתגלה? ברח לי טיפה, שנייה. איזה צדיק. מה זה? הביאו את הנביא! אשרי גדול בתורה. אשרי, אני הרב אשר. צחק, כן? אליהו הנביא ויחזקאל, כן? חזק וברוך. צחק. הרב שמחה. הרבנים, מה נשמע? דברים טובים לכם. יום נעים, כן? מעולה. תראו, הרב שמחה. אני נביא מאז שאני בישיבה 300-400 שנה. אני מבין שאתם מחפשים חלד. אם כבר חלד, הזכרת לי בדיחה. כן? ערבי, יהודי ואפריקאי. הולכים ביער. אגב, אפריקאי. אני יודע של הזינוקים שהבאתם. בסדר, לא משנה, לא עכשיו. בקיצור, הולכים ביער, כן? בשביל מכשפה. המכשפה אומרת, תראה, יש כאן 3 אבטיחים לפפאיה. כן, כל אחד מכם צריך לסיים את האבטיח בפחות מ5 דקות. אם לא, הוא ימות, כן? האפריקאי בא, אוכל את האבטיח, נשאר בחיים. היהודי בא, אוכל את האבטיח, ברוך אתה השם, אלוהינו מלך העולם, כן? פשוט. הערבי בא, נאבק, ממש כן, עם האבטיח. ברגע האחרון, סיים את האבטיח. הם חוזרים לבית, כל אחד מספר את הסיפור למשפחה, וכו'. הערבי מספר לאבא שלו את הסיפור. אבא שלו אומר לו, ידבה, זה הרמדאן, הורג אותו. בצייק, טוב, חלד, כן, חלד. חלד הוא... רגע, יש לי כוחות נבואים, אני באפריקה, חלד באפריקה. אפריקה, כן. אני חושב שהוא באפריקה. עליזה, יהודי. ערב טוב. ערב טוב, כן. עלייה? כן, זאת עלייה. כל הכבוד, אחד חשוב, זה תמיד חשוב, כל הכבוד. טוב, תראה הרב שמחה, הייתי שמח להמשיך ולפטפט. אגב, יש לי עוד בדיחה, אבל בואו נדבר על פעם אחרת, כן? בכל מקרה, שיהיה לכם בהצלחה גדולה עם אפריקה ועם חלד. אני עכשיו צריך ללכת לשיעור הנבואים שלי. יש לנו שיעורים נבואים, זה כל הנביאים באזור, זה מה שצריך לעשות. שיהיה לכם יום טוב ובהצלחה גדולה. שמעתם את חלד? יאללה, לאפריקה! יאללה, לאפריקה? יאללה. כפאו!
what you do, but I'm your boss now. All you haters stay back, cause it's finna go. Where they say I'm off the chain, I'm more like off the meter. The leader, I get these girls wet like Aquafina. These other rappers mute, cause they ain't saying nothing. I'm super bad, get more action than McLovin. Try to stop something, y'all can never catch me. I'ma hit up in the race, so y'all can never pass me. Get back when I rap fast, and get right, and get past, and get last. I'm an outcast, I'm in my class, and I'm so fast, I'm on top of my game, I'm an AC Nash. שופרו דמל קרומו, דיסקו אגב. שחר, איזה זכות. מה אתה עושה פה לבד? מה פתאום לבד? כל הילדים שלי איתי פה. ילוזים, בהו. מה אתה מדבר? כמה יש פה? אכלתם משהו, שתיתם, רוצים שחנון. זחנן? וואו, בא לי גם. קבאו! חזק שלכם. אנחנו באנו לחפש את חאלד. חאלד? חאלד? כן, הוא החשוד העיקרי בחטיפת הרב צבי. ויש לנו מקורות נביאים שהוא נמצא באפריקה. הרב שמחו, אני לא כל כך חושב שאני אוכל לעזור לך. בכל זאת, אפריקה היא מדינה עצומה. אולי בכל זאת אוכל להציע לך פוחית? בהית. תראה מה זה. חשבתי שמעתי את חאלד. זה באמת חאלד, הנה הוא מתחזה. ילוזים, תפסו אותו! וואלה שלום עליכם הרבנים, אני מבטיח לכם, אני לא עשיתי כלום. תנו לי לטפל בו. לא. שבור אותו. בוא תנגח לי בברך, למה אין לי כוח להביא את הברך של הפרצוף שלך. לא. אהבת השם גורדון. קבאו! תרק אותו. תן בו. קבל את תרגיל 27. חסוך מאיתנו שקרים, חאלד. אנחנו יודעים שאתה זה שחטפת את הרב צבי. חס וחלילה. כי הוא לא נתן לך להיות רב. חס וחלילה, השם ישמור, אני בחיים לא אגע ברב צבי. אז למה ברחת מהארץ? ידעתי שישר תחשדו בי, אז ברחתי. איזה שבור. ערב טוב. ערב טוב. שלום עליכם. טוב, אם זה לא אתה, אז מי זה? וואלה, אני לא יכול להגיד לך בוודאות, אבל אני יכול לספר לכם מה אני ראיתי באותו היום. ספר לנו. ספר לנו. שמע. בוא תספר לנו. בוקר טוב. בוקר טוב. חאלד, תביא חלב! טוב, בסדר. מה זה חאלד? איפה הכיפה שלך? וואלה, מחילה, שכחתי. מה זה לשכוח את הכיפה שלך? וואלה, אני מצטער, מחר. ווי, בוקר טוב לכולם. נעמי, מה זה האיחור הזה? מה זה איחור הזה את אומרת? אני שאלו אותי עושה תמיד. בואי, שרה, לא שאת באה בזמן. אתם שוכחות שאני גם מורה. מה זה מורה? מה אני אגיד לך? מדעים והשכלה כללית. וגם מגדלת פלפל באקווריום, וואי. בסדר. הכי חשוב שאותי התלמידים הכי אוהבים ואני הם בית הכי טובה. ממש לא, שרה. אותי הם הכי אוהבים ואני הם בית הכי טובה. אפילו הבן שלי, שלמה קרעי, שר התקשורת אמר את זה. והוא ממש מבין. ווי, נו, אתם כל הזמן רבות, נו, תפסיקו כבר. אל תתערבי. עם כל הכבוד, זה לא קשור אלייך. ואיפה הכיפה שלך? ווי, נמאסתי שאתם מדברות עליי ככה. מה שבצרפתים אתם מתייחסות עליי כאילו אני, איך אומרים את זה? ג'ון ספילנו. מה, לא חשובה? חסרת ערך. ווי, נמאסתי, אני הולך את הרב צבי.
החשודה שלנו זאת נעמי. אז בואו לחדר אוכל מהאסתר, כדי שנעמי לא תראה אותנו באים, ואז תברח. אגב, אני חודש, דוד שלי קנה קונסול למשחקים חדשה מגרמניה. מה זה הדבר הזה? מה, אתם משובשים? יאללה, זוזו, אין לנו זמן לשטויות שלכם. מבחינת ארצה ואז הוא אוכל לכעוס. אצלנו בהסדר אנחנו שומעים גם שמדברים לנו בנועם ובנחת. זוזו, תנקה את הנזלת מהנחיר, זוזו. בסדר. מה קורה, הרבנים? או לפחות מישהו פה עם כיפה. וי, בוקר טוב. הנה היא, הפושעת! וי, מה זה פושעת? תפסו אותה! אנחנו יודעים שאת חטפת את הרב צבי פושעת? וי, מה קשור הרב צבי? אני לא עושה כלום. א', את בלי כיפה. ב', המבטא, תנמיכי. יש לנו מודיעין שאת הלכת הרב צבי להתלונן על שרה ומזל. זאת אומרת שאת ראית אותה האחרונה. וי, נכון, אבל אני לא עושה כלום בכלל. אני רק באתי להגיד לו ששרה ומזל קצת פוגעת בי. אז שדבר אותם יפה ובנועם. והוא אמר שהוא מטפלת בזה. חוץ מזה שדי הרב שמחה שהן לא מעריכות אותי, וזה ממש פוגע. הן אפילו אומרות לי שלום בוקר טוב. היחיד שכל בוקר אומרים לי בוקר טוב מה נשמע זה אברהם, וגם הוא נמצא פה הרבה זמן. וואו. מה שמון כושר. אברהם אומר לכולם בוקר טוב מה נשמע. טוב, אם זה לא את, אז אני כבר לא יודע מי זה. תגידי, שרה, יש אולי משהו לאכול? היום יום שני, יש מושט. שרה, מה מברכים על הדבר הזה? ואיפה אני יודעת? מה, אני תנקמה? מה, אני בבא בתרא? תשאל את הרב שמחה! נמאס כבר מהמושט הזה. בואו נשמיני לכל הבטלנים האלה. למה אפשר עם המושט הזה? איי, כואב על הרב צבי. די סוף סוף נוכל להחזיר את עמיחי, המנהל הקטלני שלנו. אם הייתי עושה את זה לבד, כבר הייתי מוצא אותו. בוקר טוב, מה נשמע? בוקר טוב, בוקר טוב. בוקר טוב, גיבור. בוקר טוב, בוקר טוב. בוקר טוב. רגע, חכו. מה יש? חלד סיפר שכשהוא דיבר עם הרב צבי, אברהם היה שם. וגם נעמי אמרה שהרבה מאוד זמן היא לא ראתה את אברהם בפנימייה. אז אנחנו יודעים מי חטף את הרב צבי. כן. הרב מסעוד. מה הקשר הרב הראל? מדובר באברהם המנקה. אברהם אביני? בוקר טוב, מה נשמע? תפסיק להתאמם אברהם! אנחנו יודעים שאתה חטפת את הרב צבי! מרו, בוקר טוב. מה נשמע? אני לא יודע, אני לא רוצה. אברהם, יא גוש בשר חסר תכלית שהיה קצת יותר מדי זמן בתנור. מרו, הרב צבי? בוקר טוב, מה נשמע? אני אגמור אותה, אני אומר לך. בוא, מה יש לך? משובש. בוקר טוב, מה נשמע? אוקיי. בוקר טוב, מה נשמע? סבבה. אברהם מוסר. ברור. מרו, תן לי ביט. אברהם, אברהם, אברהם. למה זה, וואו! מה זה השטויות האלה? גם אתה הרב הראל! בוא לפה. בוא. למה עשית את זה? למה חטפת את הרב צבי? מה נשמע? אברהם מוסר שכל בוקר כולם אומרים לו בוקר טוב מה נשמע? חוץ מהרב צבי. אבל אסור לכם לדעת שהוא חטף את הרב צבי, ועכשיו הוא יצטרך להרוג אתכם! בוקר טוב מה נשמע? חכה רגע. אברהם חכה רגע. זה לא אברהם אמיתי. האברהם שאני מכיר זה אברהם שמאיר פנים לכל אחד, ששואל בוקר טוב מה נשמע כל אחד ואחד. פגשתי כזה בעזה. ופותר את הכל בלי מלחמות, בלי אלימות ובלי שפיכות דמים. אני פונה אל אברהם הילד עם החיוך הנוגה שהיה אוסף פחיות לפיקדון. תזכור את הילד הזה. תיתן לו חיבוק גדול. איך הוא מדבר? ושיקיים בעליך. מה קרה? התרגשת? תאמץ את הילד הזה.
בוקר טוב, מה נשמע? זאת ההזדמנות לחבר! תחזיר לנו את עמיחי שלנו! הרב צבי. סתם בדקתי אתכם. חזק שלך. רבו. בוקר טוב, מה נשמע? אברהם מוסר שהוא ממש אבל ממש התרגש והוא מוכן להחזיר את הרב צבי, אבל שני תנאים. בסדר לסמוך עליהם, אני לא יודע. מבצע שלמה וזה, אני לא יודע אם אפשר לסמוך עליהם. בסדר. אני חושב שבמקרה הזה אפשר. אין לנו ברירה, אה? בסדר. ברור. בוקר טוב, מה נשמע? סבבה. התנאי הראשון, הוא רוצה שהרב צבי יגיד לו בוקר טוב, מה נשמע? מקובל נראה לי. מקובל עליי. בסדר, אנחנו נסדר את זה, הוא יגיד. איפה הוא? מה? אברהם. מה אתה מדבר? בוא לאבא. עשיתי את זה. בוא יא גבר. בוא יא גבר. קח אותו. בוא הנה. קח אותו. ארורים. איך אתה, הכל טוב. אחלה רב צבי. תגיד לה. בוקר טוב, מה נשמע? בוקר טוב, מה נשמע? אני לא יודע אם בוקר טוב, מה נשמע. תגיד. בוקר טוב. לא בוקר טוב. טוב, בשביל הרב שמחה. בוקר טוב, מה נשמע? יש. טוב. מה התנאי שלי? אני לא... בוקר טוב. מה התנאי השני? מה התנאי שלי? בוקר טוב. מה נשמע? אברהם רוצה לדעת מי הרב פורים. אוי. אתם יודעים מי הרב פורים? אני אישית לא יודע מי הרב פורים. אני גם... כאילו אני לא רב שלהם 3 שנים, זה מטורף. מי הרב פורים? בוקר טוב, לא, שוב, לא. לא, רגע, יש בעיה. מה זה לא יודע? אתה דפוק? אנחנו לא יודעים מי הרב פורים. בוקר טוב. רגע. חכה רגע. אנחנו עכשיו נמצאים ברגע זה בהכתרה של השמיניסטים היקרים והאהובים שלנו. ברגעים אלה ממש, אנחנו נגלה מי עומד להיות הרב פורים. ואז אברהם יוכל לשחרר את הרב צבי לחופשי. יש. וואו. יאללה. העלו את הרב פורים! בוא, ברור. איפה הרב פורים? בוא, אברהם. נפל לך. מה זה? אברהם יא המגנים. גבר. בוקר טוב, מה נשמע? לגמרי. לשחרר. בוקר טוב, מה נשמע? כן, הכתרה טובה. בוקר טוב, מה נשמע? סתם, מבחן, מה יש לך, אחי? טיפה הומור. טוב, וינטר, אני מאמין שכל הקהל רוצה לדעת מי הרב פורים. תזרים אותם. מי זה? לפני שאנחנו מגלים מהרב פורים, אנחנו רוצים להודות להורים היקרים שלנו, שתמיד תומכים בנו ותמיד עוזרים לנו. אנחנו רוצים להזמין לבמה את הראל סבן ויאלה גור לשיר את השיר לאמהות. ערב טוב.
אמא מתפללת בשבילך ועושה למענך את הטוב שבעולם. אמא שיודעת בלי לשאול לא תיתן לך ליפול, וכשעצוב לך תבוא תלטף, בזרועותיה תתעטף, כשצריך מילה טובה שתחמם את הלב. אמא תודה לך על כל מה שלי נתת, וכל מה שעשית האמנת אותי תמיד על דרך מלך שם, תמיד רצית שיהיה לי טוב. אמא מתפללת בשבילך ועושה למענך את הטוב שבעולם. אמא שיודעת בלי לשאול לא תיתן לך ליפול, כשעצוב לך תבוא תלטף, בזרועותיה תתעטף, כשצריך מילה טובה שתחמם את הלב. אמא תודה לך על כל מה שלי נתת, וכל מה שעשית האמנת אותי תמיד על דרך מלך שם, תמיד רצית שיהיה לי טוב. אמא תודה לך על כל מה שלי נתת, וכל מה שעשית האמנת אותי תמיד על דרך מלך שם, תמיד רצית שיהיה לי טוב. תודה לך על כל מה שלי נתת, וכל מה שעשית האמנת אותי תמיד על דרך מלך שם, תמיד רצית שיהיה לי טוב. תודה לך על הכל אמא. לא, תביא לי את היד, אני לא... וינטר, בחיבוק עם אמא, אחי, עמדתי לבכות, באמת. תשמע, אני בכיתי, אחי. כן, כן. זרגה לי דימה. כן, אבל מה אני אומר לך, וינטר, אתה שומע רגע? מה יש? השמיניסטים, אתה זוכר שהם הוציאו פרומו? נו. אז כדי לדעת מי הרב פורים, הקהל צריכים לראות איך זה נגמר. אז בוא נראה אותו רגע. יאללה.
קהל, בפעם האחרונה, אתם מוכנים? מי זה? מי זה? מי זה? מי זה? זה? מי זה? סקייטבורד, אחים, סקייטבורד! קבלו. קצת ישאלה כרגע, סלטה. זה אני, זה אני. ערב טוב, ישיבה יקרה ואהובה! ברשות מרן הרב הגדול, הגאון העצום, שכל מידותיו הם כחסד ואמת, בחיי מתים, סומך נופלים, רופא חולים ומתיר אסורים, ששולט בכל מידה ומידה, דין ודין, עמוד הימני, פטיש השמאלי, המזלג האחורי, משבר הרים, עוקר סלעים, מוציא אדמה ממקומה ומחזירה כהרף עין. חיה בש"ס, חיה ברמב"ם, חיה באונקלוס, חיה ברבנו דיונתן, חיה בכתב רש"י, חיה במלכותא דמלכותא דינא, חיה בקנ"צ דינים ומצוות שבתורה. ענב, יפה תואר, זבם רציני, חקלאי, או פשוט בשפת הגויים גבר אלפא. איש שכל חוכמתו אמת ותורתו אמת. אני. תודה רבה. ברשות אמרא דאתרא הרב שמחה בונים שליטא, ברשות רבני שכבה י"ב הרב שי והרב אלעדי, ברשות שאר רבני הישיבה הקדושים, כפיים היידה! מגיע להם. בשעה הקרובה אני רוצה לגעת בכמה נקודות חשובות. סתם. מעשה ברבי ברוקש שהיה מהלך בשוק. בא אליו יהודי צדיק, שאל אותו, כבוד הרב, איזה יהודי יש לו חלק לעולם הבא? אותו יהודי חשב שהרב יענה לו, לי יש חלק לעולם הבא. הרב ענה לו, אתה רואה את שני היהודים האלה שעומדים בצד? להם יש חלק לעולם הבא. היהודי שאל אותו, מה מיוחד ביהודים האלה? הרב עונה לו, ליהודים האלה יש שמחה אמיתית. מפה אנחנו למדים שלא רק לרבנים קדושים וטהורים כמוני יש חלק לעולם הבא, גם אנשים פשוטים ודלים כמוכם, אם יהיה להם שמחה אמיתית, גם להם יכולים להגיע לעולם הבא. היידה. אחד הדברים שמאפיינים את הישיבה שלנו זה שמחה אמיתית. בנוסף, גם בישיבה שלנו יש חיבור לתורה, חיבור לעצמך, חיבור לעם ישראל, וחיבור לאלוך דוד. חיבור לסרטוני תדמית שעולים אלפי שקלים לישיבה, במקום להחליף את השקשוקה בגילה בארוחת הערב. חיבור לעצמך. בשביל שבאמת תהיה לנו שמחה אמיתית, ותוכלו גם אתם לקבל קצת חלק בעולם הבא, אני אביא לכם קצת משלי. הבאתי תקנון שיעזור לכם לקבל טיפת שמחה אמיתית. כפיים! בישיבה שלנו אנחנו אוהבים ומדגישים את עניין התפילה. אני יודע שלכולם קשה לקום בבוקר, הם קמים מאוחר, קמים זה, יודעים שקמים. אז מעכשיו כל כיתה שקמה לתפילת מנחה מקבלת צ'ופר מהרב שלהם, הם צריכים לקנות את צ'ופר מהשמיני. אבל רק עם כל הכיתה. יפה. במהלך החודש התקיים משחק מטורף, מורים נגד תלמידים, הרב אשר כנף ימין, הרב מסעוד בשאר. קיצר, יהיה אווירה טובה, תבואו. תפילת שחרית כל יום,
ב7:45. אם מישהו מפה יודע מתי התפילת שחרית, עד עכשיו 100 שקל. אם למישהו לא היה טעים בחדר אוכל, מותר לו לשרוף אותו, נשים ג'ריקנים בכניסה לפנימיות. תפדלו. כל פעם שמופעלת ההזעקה בפנימיות, ההזעקה הזאת של פנו למהר נציג הכבאות. מותר לכל תלמידי הישיבה לצאת ל20 דקות חופשיות בלילה. חמשושים שישיסטים בעיקר בשבילכם. אם יצחק לא מסכים, כולם יודעים איפה הוא גר. יש מיקום מאוד מוזר מעל החדר כושר, אבל בסדר, נזרום עם זה שהוא גר שם. חובה על כל רב לעשות בוקר כיתה אחת לפחות עד פורים. כל בוקר כיתה נפתח עם שיעור יוגה בהדרכת הרב, טיפים מהרב אשר. כל פעם שאני יורד לעם ונכנס לחדר אוכל ומגיעים למקומות שאני יורד לעם וזה קיצר, יורד לעם, כולם חייבים לעמוד ולשיר ימים. א' ב' ג' ד' ים. הכל טוב, לא צריך להגזים, אני בסדר, כולה רב פורים. קיצר, כולם חייבים לשיר וימים. כן, גם אתה אסף שולץ. לא יודע איך זה נכנס לפה. רצינו להגיד הרבה תודות. זה נגמר התקנון, הייתי בטוח, זה עוד אחד. 9, רצינו... סתם. על הרב שמחה להזמין את כל הישיבה לערב סתם לא. קיצר, רצינו להגיד הרבה תודה לאנשים יקרים שעזרו לנו להרים את ההכתרה שלנו, ובכללי מגיע להם מחיאות כפיים שרות על כל מה שהם עוזרים לנו כל השנה. אין עליהם. הרב שמחה, ראש הישיבה היקר, אנחנו אוהבים אותך. יש לנו שי קטן להביא לך. גם קצת על ההצגה הקטנה שהייתה פה. Let it go! נמשיך במנהל תיכון היקר שלנו. למרות שהיה לי 65 מגן מגיד, עדיין אני זורם איתו על הזר פרחים. אוקיי. לוחשים לי פה שנייה, אוקיי. הרב צבי, אוקיי. הרב שי והרב אלעדי, קיצר, אנחנו אוהבים אתכם מאוד. אין עליכם, אתם מוזמנים לבמה להגיד כמה דברי מילים. אוהבים אתכם. אין עליכם. תודה. ניי. היי. טרור! אפשר? טוב, וואו, חשוך. תודה רבה. אז קודם כל אנחנו באמת נמצאים בתחילת חודש אדר. זה חודש מלא בנתינה. זה מתחיל מזכר למחצית השקל, בעזרת השם שיהיה גם מחצית השקל ממש, ואחרי זה גם עוברים למשלוח מנות ומתנות לאביונים, ובכלל כל חודש אדר זה חודש שאנחנו עסוקים בו בנתינה. גם פרשת השבוע, פרשת תרומה, זה פרשה שמדברת על נתינה, לתת תרומה לבית המקדש, צדקה, קורבנות. אני חושב שאחד הדברים שמאפיינים את המחזור המדהים הזה זה הנתינה שלו. יש פה הרבה חבר'ה שתורמים במהירים, שמתנדבים במהירים, בהמון מקומות, גם במד"א, בכל מיני מקומות, ובאמת
אני מאחל באמת למחזור הזה שאת הכוחות הגדולים שלכם תיקחו אותם הלאה ותצליחו בעזרת השם, גאים בכם המון. חזק וברוך. איפה סבן? אני אגיד את זה פעם ראשונה אולי. אני נורא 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 מתרגש לראות את כל נראה לי פעם ראשונה ב4 שנים שאני רואה את כולכם פה ביחד. אז נעים מאוד, זה הרב הראל, אני הרב שי, היה נעים להכיר. הרב שמחה, נראה לי אחרי ההצלחה הזאת אני חתמתי קבע, אז בקיצור, אין כמוכם, באמת לא נאריך במילים, ואת כל הכוחות המטורפים שגילינו שיש פה, אז יש לנו עוד 3 חודשים לנצל אותם בישיבה, ואחר כך שכל אחד יפרוס כנפיים ויוף למקום אחר, אז נראה לי כולם מסתכלים על הבמה, רואים את החבורה הזאת, ואנחנו יכולים להיות רגועים לפחות לכמה שנים הקרובות, אז תודה רבה לכולם. תודה רבה. ביקשתי תודה, סתם. רצינו גם להגיד תודה לשתי המדריכים הקטלניים שלנו, שאין עליהם וכלום לא היה קורה פה בלעדיהם, שמעון פרץ ואושר גואטה. בואו, יש לנו זרים להביא לכם, גם דורון ונחשון, זה גם אחלה. וואו, איזה הפקה מטורפת. אושר. תקשיבו, אני חולה עליכם, אני מת עליכם. אתם שכבה מטורפת. אתם מהמחזור מהטובים שהיו כאן. והרימו פה את כל הדבר הזה לבד, כמו שהרב שמחה אמר, בלי איזה במאי, בלי תסריטאי, בלי 50,000 שקל, שזה מטורף, שפו ענק. וזהו, היה לי זכות שנתיים ללוות אתכם עם כמה הפסקות, ואני גאה בכם, אני בטוח שכולכם תצליחו במהלך החיים, כל אחד בתחומו, אתם באמת אחד מדהימים. זהו, גאה בכם ואוהב אתכם מאוד. הנה הלחם, תודה רבה. דורון ונחשון, הנה הלחם. היה לנו תקציב לזרים, אז... הגמרא במסכת חולין מדברת על הרבה... סתם, לא. אבל תודה לקדוש ברוך הוא, שאם הייתי יכול להביא לך זר, הייתי מביא לך, ויאללה, אלה נלו, אחלה שכבה שבעולם, הנה הלחם. מה, נעשה תמונה כאילו? תמונה? יאללה תמונה, היידה! מה? להדליק אורות למעלה, אנחנו מבקשים. אני צריך להיות באמצע, מה?